אני אומר שלפני סיום, כמובן יש לנו שלושה ספרי תורה, כן, שבת מיוחדת, החודש, ונסיים. תרשה לי איזה פינה קטנה, בבקשה. רק להיום, לכבוד ראש חודש. בבקשה. יש דבר מאוד מאוד מדהים שרבנו הרשש, שר שלום שרעבי, כותב אותו. הוא כותב שידוע, שכך הוא כותב, ידוע, המקובלים יודעים, אנחנו, אני לא מקובל, אבל הוא אומר שידוע. שיש תיקון שאדם מתקן כל רגע ורגע בעבודת השם. זאת אומרת, כל רגע, אותו רגע עולה למעלה ונחתם אותו רגע במעשה טוב. אחר כך כל הרגעים מצטרפים לשעה. כל השעות מצטרפים ליממה. אני מקצר. אחר כך כל היממות מצטרפים לשבוע. ומתי מסתיים השבוע? במוצאי שבת לפני תפילת ערבית. ערבית של מוצאי שבת זה כבר שבוע חדש. אחר כך כל השבועות מצטרפים לחודש, לחודשים. כמה שבועות בחודשים? ארבעה. ארבעה, אז הוא אומר, אחד נקרא אותיות של ההוויה, השני אות כה של ההוויה, השלישי אות וב, הרביעי אות כאחרונה. אז יש לנו ארבע אותיות הוויה, מתקנים כל חודש. מסתיים החודש, עולה הוויה אחת, עולה, עם כל השלל הגדול שאמרנו של השבועות, הימים, השעות והרגעים. עכשיו, אחר כך זה מצטרף לשנים, ומשנים לעשרות שנים, ואחר כך למאות שנים, ואחר כך לאלפים. אני לא נכנס לזה כרגע, אבל הנקודה שלנו, הוא שואל, איפה הכתר? מה זה הכתר? יש קוץ היוד. הרי שכותבים יוד של ההוויה, יש לה קוץ למעלה. הקוץ הזה, יש בו סודות עמוקים מאוד מאוד מאוד. מתי זה נתקן? הרי אין לי כאן, יש לי שבוע אחד יוד, שבוע אחד כה, שבוע אחד וב, שבוע אחד כאחרונה. אז הוא אומר, מתי שיחול שבת בראש חודש, אני מדגיש, כמו הלילה, יחול שבת בראש חודש, נתקן, אנחנו מתקנים בתפילות את הכתר. אבל אי אפשר לעלות את הכתר הזה, הוא עצום, הוא ענק. זה דבר חסר תקדים, אי אפשר להעלות אותו בבת אחת. אז הוא מתאר שם שיש כמה תחנות, ואני אזכיר אותם רק בקצרה. תחנה אחת זה בבריחת מעין שבע הלילה עם והקידוש שאנחנו נעשה הלילה, אז עולים מדרגה אחת. מדרגה שנייה, עולים מחר בבוקר בתפילת שחרית, ריח ניחוח אישל השם ונשמת כל חי שאומרים בשבת. אחרי זה, תחנה שנייה, זה עולים אל הבינה. אחר כך, בעמידה של שחרית, בלחש ובחזרה, בעמידה של מוסף, בלחש ובחזרה, עולים אל החוכמה. זה למעלה, למעלה, למעלה. אבל הוא אומר, איפה הכתר? הכתר שאני מגיע למנחה של שבת, אז מחר, פשוט רציתי שהציבור ידע את המעלה של מנחה של שבת מחר, בשעה שאומרים את התפילה, יכירו בניך וידעו כי מעיתך היא מנוחתם, רבנו הארי כתב מעיתך מעת כף, מעת כתר מנוחתם, אז נתקן הכתר ואנחנו עולים לכתר הכי גבוה שיש של כל הארבעה חודשים שעברו. הרי הפעם האחרונה שהיה שבת בראש חודש זה ראש חודש טבת. אז יש לנו מטבת, שבת, אדר א', אדר ב' וניסן, הכל נתקן במילה אחת, תכירו בניך משפט אחד. ואז יש שעת רצון גדולה מאוד גם בחזרת השעת, זה לא נגמר אלא בחזרת השעת. באמצע החזרה אסור לדבר כלום, אז אחרי התפילה של מנחה מחר, כל אחד מאיתנו יתפלל תפילה אחת קצרה, כי בשבת אי אפשר לבקש הרבה. נגיד, אבא, הקדוש ברוך הוא אבא שלנו, אבא, תרים את הראש לשמיים ותאמר, אבא, תן לי מה שאני צריך, אתה יודע מה חסר לי, אתה יודע מה אני צריך להשלים, תן לי מה אני צריך להשלים. אז כל אחד מאיתנו בבקשה להתפלל טוב השבת הזאת, כל התפילות, ובתפילת מנחה זה שיא השיאים, זה מעלה עצומה מאוד, כך כותב הרשש, מביא את זה הרב יעקב קצין בספר אור החודש, עמוד פה, שם הוא כותב את מה שאמרתי,
הוא מביא שבתפילת מנחה אז אני מכירים כאן סיימנו שוב תוכנית, אין עוד תוכנית מערב בציון מוצפי שליטה כאן מורשת.